אנחנו יש לנו פרשת שבוע, פרשת ויקרא אל משה. מדבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. הקדוש ברוך הוא קרא למשה רבנו, אז ויקרא יש א' קטנה. חז"ל אומרים למה יש לי א' קטנה, זה בגלל ענוותנותו של משה רבנו. ומהשאריות של הדיו של ויקרא, הקדוש ברוך הוא מרח לו על הפנים, ולכן וקרן אור פני משה, כמו שראינו בסוף פרשת פקודי בפרשה הקודמת. אבל יש פה בזוהר הקדוש פן אחר, אומר דבר מעניין, שלמה כתוב כאן ויקרא אל משה א' קטנה, אומר הזוהר, בגלל שמשה רבנו לא התחתן. מה זה לא התחתן? הכוונה שלא היה עם אישה, פירש מן האישה. למרות שזה היה על דעת הקדוש ברוך הוא, והכל היה בסדר, ולכאורה זה מה שהוא צריך לעשות, אבל כל דבר אין בזה שלמות משתי הכיוונים. צריך שיהיה, אי אפשר לקחת את העוגה מכל החלקים, ולכן אומר המדרש, אומר הזוהר הקדוש, אמר רבי יצחק, א' ויקרא למה היא קטנה, על שנתקיים משה בשלמות, אבל לא בכל. שהרי פירש מן האישה, אומר, במה שנתעלה משה רבנו יותר מן הכל, להיות מקושר גם למעלה וגם למטה, ואז הוא בשלמות. אבל בכל זאת, היות שלה לא אישה, לכן נקרא ויקרא א' קטנה. שמעתי מהרב אסף כהן שישם ישלח לו רפואה שלמה, שזה הסיבה אם כן, ש... בתוך שאר כל הולי עמו ישראל, כן, שלכן מובן מעתה, למה מי הרשה למשה רבנו לעשות את האלף קטנה? הרי כל האותיות הגדולות והקטנות שיש לנו בתורה זה הכל מפי עליון. מי הרשה למשה רבנו לקחת ולגעת בספר ולשנות דברים? בגלל שיש לו ענווה מותר לו לשנות דברים? איך ייתכן? אלא הדבר יובן לפי מה שאומר הזוהר, היות שהוא פירש מן האישה מדעתו והסכים הקדוש ברוך הוא על ידו, שלושה דברים עשה משה רבנו והסכים הקדוש ברוך הוא על ידו, אחד מהם פירש מן האישה, זה חלק מהעניין שהקדוש ברוך הוא הסכים על ידו, מה הסכים על ידו? שלפי זה גם שהאלף קטנה תהיה אלף קטנה. זה חלק מהעניין שפירש מן האישה. לכן זה מובן הדבר הזה. כן. שמה למה לא היה קטנה? לא קטנה. כן. אז ככה, אז אני חושב עכשיו, אתה שואל שאלה טובה, אתה אומר למה בסנה לא כתוב א' קטנה? אז בוא נחשוב קצת. אז ככה זה עובד. לכאורה, יש לנו במדרש שאומר שהקדוש ברוך הוא פרשת כי תישא. משה רבנו מבקש מהקדוש ברוך הוא, הריני נא את כבודך. אני רוצה לראות אותך. ואז אומר לו, אומר המדרש, שאני רציתי, אתה לא רצית. עכשיו שאתה רוצה, אני לא רוצה. מה זה אומר? זה אומר שההתגלות בסנה, שאז משה לא רצה, והאסתר משה פניו, וגם שם יש מעלות. בזכות והאסתר משה פניו, אז היא זכה להרבה דברים. שוב פעם אתה מקבל שתי צדדים בכל דבר, אבל... טוב, מה נעשה אנחנו? ברוך אתה אדוני, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז ככה, יוצא שהגילוי בסנה, לפי המדרש הזה יוצא לנו חידוש יפה, שהגילוי בסנה, הגילוי נעלה ביותר שיכול להיות. שמשה רבנו אחר כך גם לא קיבל את זה. כשאני רציתי, אתה לא רצית. אז עכשיו ראית את אחורי ופני לא ראו. לכן שם יש ויקרא, א' גדולה כאילו, היה שם התגלות גדולה, מה שמשה לא רצה לראות זה בעיה שלו כמו שאומרים. אבל כאן הזוהר אומר, עוד דבר יש פה בזוהר. הוא אומר שכאן ההתגלות של משה הייתה ויקרא באלף קטנה, הייתה התגלות יותר קטנה, ולמה? בגלל שהוא פירש מן האישה. אומר הלשון ויקרא פה וגם אלף קטנה להראות שזה לא היה גילוי בשלמות. עכשיו בסנה הוא היה נשוי. בסנה הוא היה נשוי. ואי גופה, בסנה הוא אומר לו, שם נעליך מעל רגליך, שם הוא קיבל את ההוראה לפרוש מן האישה. הקדוש ברוך הוא הורה לו, ככה אומר בזוהר, שם נעליך מעל רגליך. זה הנעל, זה האישה, בסוד החליצה, אומר לו, עכשיו אתה פורש מן האישה. אז בוא, עד עכשיו הוא היה נשוי. אז שם הוא היה בשלמות, הוא יכל לקבל את זה. זה היה רגע של מצב תפר. רגע אחד הוא נשוי, ועכשיו הוא פורש מן האישה. אז בתפר הוא יכל לקבל את הגילוי הגדול. והוא לא רצה.
אחר כך הוא כבר פירש מן האישה, עכשיו להחזיר את המצב אחורה זה כבר מצב אחר. אז לכן פה ההתגלות אליו הייתה פחות מאשר הסנה. עכשיו זה דבר מעניין שראינו, שבאמת כאן משה רבנו זה דבר מוזר. משה רבנו לא מצא זמן אחר לבקש מהקדוש ברוך הוא, הרי נינה את כבודך רק אחרי העגל. כמו שאומרים, לא מצא זמן אחר. הבן שמכיס את אבא שלו, ואבא שלו מאוד כועס עליו, אז הוא יבקש משהו עכשיו? הוא לא מוציא את האב שלו, מחכה, תחכה כמו שאומרים, זה לא הזמן. כאן היה מצב הכי קשה, שזה העגל, והעגל זה ממש, עלובה זה קלה שזינתה ביום חופתה, נכון? זה גמרא בשבת דף פתת. עם ישראל עוד במעמד שמתן תורה ושם עושים את העגל, יש לך חסרון גדול מזה? ומשה רבנו מקבל עונש על זה. והקדוש ברוך הוא אומר לו, לך רד, רד ממדרגתך. כי שיחת עמך, כל גדולה שנתתי לך, לא נתתי לך אלא בשבילם. אז יוצא שכאן משה רבנו יורד ממדרגתו, יורד מכל המעמד שלו, הכל על הפנים, כמו שנקרא לזה בפשטות. ופה הוא לא מוציא את הזמן האחר, הוא אומר לו, הרי נינה את כבודך. זה הזמן הכי לא מתאים, תחכה לזמן אחר. למה עכשיו? אלא הסברו שאבא שמעניש את הבן שלו, העוני, אז הם מראים גודל אהבה הרבה יותר מהרגיל. לבן זה נשמע כאילו אבא שלו כועס עליו ומתרחק ממנו, אבל האמת היא אחרת. וזה הפסוק אומר, כאשר ייסר איש את בנו, השם אלוהיך מייסר רכה. זה מעלה. משל, למה הדבר דומה? אדם רואה ילד אחד הולך גונב מסטיק במקולת, גונב מסטיקים, בורח. אז אתה אומר, ילד קטן, שובב, לא, יגדל יבין. אבל אבא שלו מה יעשה? אבא שלו לוקח את זה בחומרה. אבא שלו לא אומר, לא, לא קרה כלום. למה הוא אומר, לוקח את זה בחומרה? הוא אומר, מה, היום הוא שודה, לוקח לך גונב מסטיקים, מחר ישדוד בנקים, מחר כך יהיה חבר כנסת. איך תדע לאיפה הוא יגיע? מה? לאיפה הוא מגיע? מה יהיה הסוף? וזה בעל התניא מסביר, שזה מה שכתוב, נושא עוון ועובר על פשע. מה זה פירוש המילים הפשוטים נושא אבון? שהקדוש ברוך הוא מגדיל את האבון. מצד אחד כתוב, זה גמרא, רב שמואל, אחד אומר, יכבוש אבונותינו, אחד אומר, שנושא אבון, מרים את האבון. מה? כשיש כמעשה הוא, מה השאלה? זה לא עונש, זה שכר. זה שכר, מי אמר שזה עונש? אורך השם חסד, כעתת שם... מצוות, מצוות. למה? אף פעם לא שמעתי שזה הולך על עבירה. מי אומר? מעניין. בסדר? אז יהיה לך טוב. מעניין. טוב. הבחינה שלו. כן. אז אם כן, הקדוש ברוך הוא, כאשר ייסר איש את בנה שמלך מייסר רכה, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, אז אבא שמייסר את הבן שלו נושא אבון, מה כבר נושא אבון? הוא אומר בעל התניא שהוא מגדיל את האבון. כי האבא שעל הבן שלו זה חמור, הוא לא מקבל את זה כדבר שמה בכך. כמו שאומר פה הזוהר באריכות, עוד מעט נראה, שכמה זה חמור, העניין הזה נפש כתחתה, נתנו לך דרגות אליות גדולות, נתנו לך נשמה, נתנו לך כוחות נפש אדירים, חלק אלוה ממעל נמצא בקרבך ואתה עושה עבירה, אז אם כן המעמד והייחוס, בני אברהם, יצחק ויעקב, כל המעמד הזה, אז זה עושה לאדם חיוב, אז לא מסתכלים על זה רק, הוא עשה עבירה קטנה, אומר לך לא בדיוק, זה הרבה יותר גרוע. אז זהו נושא אבון, כשבחור מגדיל את האבון. וזהו, כאשר ייסר איש את בנו, השם אלוהיך מי יסר רכה. זאת אומרת, אבא מייסר את הבן שלו, מעניש אותו, אז כואב לאבא מאוד. זה קשה לעשות את זה. אבא היה מעדיף לוותר לו ולא לעשות לו כלום. אבל האבא לוקח אחריות ופועל לפי הנועל, לפי מה שצריך לפעול. יוצא שבשעת העונש האהבה של האבא מתגלית הרבה יותר חזקה. הבן לא מודע לזה, אבל האמת היא שאבא עכשיו אוהב את הבן הרבה יותר. וזה ידי נשים רחמניות בשלו ילדיהם. נשים אין להם את זה, הן מרחמות, לא מענישות, וזה חסרון גדול. העונש זה אהבה אמיתית, זאת אומרת, לכן גם פה. ברגע שהקדוש ברוך הוא מעניש את עם ישראל על העגל, ועונש גדול מאוד הוא יום פקדי ופקתי, אין לנו פורענות שאין בה מחטא העגל.
אז מוצא משה רבנו את ההזדמנות לבקש, הריני נא את כבודך. אז ההזדמנות, אומר, כאן התגלה האהבה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. וזה אומר בתניא באיגרת התשובה פרק א', שרק מי שחוזר בתשובה מאהבה, זוכה שהשם ישלח לו איסורים לכפר את העוונות. וזה הפירוש הפסוק, כי את אשר יאהב השם יוכיח. למי השם נותן תוכחה, ולמי הוא מייסר אותו, אשר יאהב השם יוכיח. מי שאוהב אותו, אז הוא מקבל את התוכחה ואיסורים. וזה אומר הפסוק, כי רחץ השם צועת בנו ציון. זאת אומרת, כמו תתאר לך, מלך גדול רם ונישא, שהילד הקטן שלו לכלך את הבגדים בצועה, והוא עצמו מרוב האהבה הולך רוחץ לו את הבגדים. לא שאומר למשרתים ולא שולח את זה למכבסה, אלא מכבס אותו בידיים, ככה זה המשל. הנמשל, ככה גם הקדוש ברוך הוא, שהוא מכפר לנו על האבונות ושולח איסורים לאדם, כדי לכפר לו על האבונות, זה גילוי אהבה גדול מאוד. ולכן מוצא אז משה רבנו את הנקודת התורפה, אומר הרי נינה את כבודיך, ואז הוא מקבל תת ג' מידות רחמים. זה צריך לדעת, מה שמובא או באבן עזרא או ברמב"ן, עכשיו ברמב"ן, אומר שהדגים אל מידות הרחמים, אז הראה לו הקדוש ברוך הוא את פניו. מה הראה לו? הראה לו הדגים אל מידות הרחמים. זה הדרגת נבואה הכי גדולה שהייתה אי פעם בכדור הארץ. דרגת הנבואה הכי גדולה שמשה רבנו זה הדגים אל מידות הרחמים. לכן אנחנו תמיד מזכירים את הדגים אל מידות הרחמים, כי זה הטיפ וההתגלות האלוקית הגדולה ביותר שהייתה לנו אי פעם. זה הרי נינה את כבודך. עכשיו אומר כאן זור הקדוש, דבר מעניין, אומר ויקרא אל משה, אומר רבי אלעזר פתח, שאל לך אות, זה פסוק בישעיה, שאל לך אות מעם השם אלוהיך, העמק שאלה או אגביה למעלה. מה הפירוש של זה? אומר הסתכלתי בדורות הראשונים ובדורות האחרונים. מה ההבדל בין הדורות הראשונים לדורות האחרונים? אומר, דורות הראשונים היו יודעים ומסתכלים בחוכמה העליונה וידעו לצרף את האותיות שנמסרו למשה בסיני. תראו משהו מעניין. הוא אומר, אפילו הרשעים בישראל היו יודעים בתוך האותיות את החוכמה העליונה והבינו מתוך האותיות הגדולות והאותיות הקטנות החוכמה לנהג ענייני עולם הזה. לפי שכל אות ואות שנמסרה למשה היו מתעטרות ועולות אל ראשי החיות העליונות הקדושות, והם החיות היו מתעטרות ופורחות באוויר היורד מתוך האוויר העליון רוחני שאינו ידוע, ועולות ויורדות ואותיות גדולות ואותיות קטנות, והגדולות זה מאכל העליון הנסתר מהכל, והקטנות זה מאכל אחר תחתון יותר, והכל נמסר למשה מסיני, וכל זה עם ישראל באותו דור, דורות הראשונים, הוא לא מגדיר לי עד מתי היה הדורות הראשונים, אפילו הרשעים שבישראל היו יודעים לראות בחוכמה העליונה הזאת. וגם מילוי האותיות שיש כמו א', שהתורה מביאה לך א', כמו ויקרא אל משה א', יש בזה אותיות נסתרות. מה האותיות הנסתרות? למד פי, נכון? שזה לא מובא. הכל נמסר למשה בסיני והכל יש בזה סודות. ובכן ובכולן, כן, וזה לכן זה הבדל בין האותיות הראשונות לאחרונות, הדורות הראשונים לדורות האחרונים. הוא אומר, וזהו מה שכתוב, העמק שאלה או אגביה למעלה. הוא אומר, העמק שאלה זה הראשונה של השם הוויה. אגביה למעלה זה אות יוד של השם הוויה. אז זה מה שאומר, או אתה רוצה לדעת סוד ה-A או סוד ה-Y, וזה הסוד שאומר, שאל לך אות מעם השם, איזה אות אתה רוצה מהשם הקדוש שתשיג דרכו. כן, אומר, ועכשיו שכאן הוא קם המשכן, כאן ויקרא אל משה מאול מועד, זה אחרי שהוא קם המשכן, המשכן עמד על אות A האחרונה של שם הוויה. ואז אומר הכל היה בתוך הענן ומשה לא יכול לבוא לאול מועד כי שכן עליו הענן. ואז ויבוא משה בתוך הענן, כן? אז יש לנו שתי סוגי עננים, אומר הזוהר. פעם אחת כתוב לא יכול משה לבוא לאול מועד, למה? כי שכן עליו הענן. ומצד שני כתוב בהר סיני שויבוא משה בתוך הענן. אז הוא יכול להיכנס לעננים או לא? יכול. אז שיכנס לאול מועד בתוך הענן. מה ההבדל?
אלא אומר הזוהר הקדוש, שתי סוגי עננים היו. יש ענן שמאיר ויש ענן שלא מאיר. אז אומר, מה שאחד היה נכנס בו משה, זה היה ענן שלא מאיר. ודרכו התלבש וראה, כמו חושך ענן וערפל. דרכו ראה והתלבש בענן ודרכו ראה. מה שאין כן ענן אחר, זה פה במשכן, זה ענן שמאיר, ולכן הענן מנע ממנו מלהיכנס. ככה הוא לא יכול להיכנס בשעה שנמצא הענן. עכשיו אומר, מה הקדוש ברוך הוא אומר? ויקרא עם משה, וידבר השם אליו. מה הוא דיבר איתו? מאוהל מועד למור. כאן הקדוש ברוך הוא מפסר לקדוש ברוך הוא בשורה עליונה. פעם ראשונה שמדבר איתו אחרי שהוא קם המשכן, אומר לו, אתה יודע, המשכן הזה זה זמנית. וגם בית המקדש זה זמני, שעתיד להתמשכן על אבונותיהם של ישראל. וזהו, וידבר אליו, מה דיבר אליו? דיבורים קשים, אמר לו, מאוהל מועד. המקום הזה נקרא אוהל, ערי. למה? שהוא עתיד להתמשכן בחטאים של ישראל, ולא יתקיים בקיומו. כן? אבל רפואה לזה, אומר, מה לעשות אדם שחטא, מה? מה הפתרון? אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, קורבנות יגנו על הכל. כל עוד שיש קורבנות בעולם, אז בית המקדש לא נחרב. בגלל שלא היה קורבנות, זה מה שקרה בי"ז בתמוז, בוטל התמיד, ואז היה חורבן בית המקדש. בית ראשון ושני, ראשון ושני, אנחנו לא יודעים באופן ברור על, על מה זה, בפשטות זה הולך על בית שני, אבל גם בית ראשון היה בוטל התמיד, וגם בית שני. יוספון מספר ששישים, יש לו ככה סתירה בספר, אבל 60 ומשהו יום קודם החורבן, הפסיק הקורבנות להיות בבית המקדש. ומי מנה את הקורבנות? הרשעים שבתוך עם ישראל. הם היו בתוכו, שמעון היה בפנים, שמעון ואלעזר. אלעזר היה בפנים, שמעון בחוץ, היו רבים ביניהם, והורגים אחד את השני, ולא היה עבודת הקורבנות במקדש. וזהו, באו פריצים וחיללוה. מה זה פריצים? זה יהודים רשעים. מי שמנה את הקורבנות זה היהודים הרשעים. ואז על ידי זה ההגנה על עם ישראל הפסיקה וככה היה את החורבן. זאת אומרת שיש לך כל מיני אפשרויות לתקן דברים. הנה פה, אדם, אם יש קורבנות, לא יהיה לעולם ויהיה חורבן. אז מה יהיה הסוף? כאילו, כמו שאומרים, יש פה טריק. תעבוד עם הטריק, זהו, לא יהיה חורבן. אומר לך, הקדוש ברוך הוא מסדר את הדברים שהטריקים יפסיקו. כמו שאומרים, והקורבנות יפסיקו, לא משנה מי עשה את זה, וככה על ידי זה היה את החורבן, כן? רבי חייא פתח ואמר, באתי לגני אחותי כלה, אומר פה זוהר הקדוש, שזה הולך על יום הקמת המשכן, באתי לגני אחותי כלה, הריתי מורים בסמי, אכלתי יערים דבשי, אכלו רועים שתו ושחררו דודים. אומר, הפסוק מתחיל, אכלתי יערי, אכלו רועים. הוא אומר, מי שמזמין לאחר, מזון שמוכן לפניו. כן? לאחר שהוא אכל, איך מזמין אחר? הוא אומר, אכלת שאכלת, אחרי שאכלתי יערים דבשי, אכלת. גמרת לאכול, אתה מזמין אורחים? אכלו רעים ושיתו ושחרו דודים? אחרי שגמרת לאכול, מה אתה מזמין אחרים? אלא אומר, זכאים, זה הולך על עם ישראל, זכאים ישראל שהקדוש ברוך הוא רוצה לתאר אותם. ובחר בנו מכל האומות העולם, ושבחר בנו רצה לסלק אותם מכל המקטרגים. לכן, ביום שהוא קם המשכן, זה יום שמחה של הקדוש ברוך הוא. כיוון שהוא קם המשכן, מה כתוב? לא יכול משה לבוא אל מועד. כראה הקדוש ברוך הוא כך, אמר אומר, על ידי משה רבנו הוא קם והוא מבחוץ. שכני מצוות, ומה על ידי, כן, אומר, ומה על ידי משה הוא קם והוא מבחוץ, מיד ויקרא אל משה, אמר לו משה, כן, אומר, הוא הקים את המשכן והוא בחוץ, מיד קרא לו, וזהו משה, אומר, אמר לו למשה, בחנוכת הבית במה היא? בסעודה, כן, זה פה יוצא הזוהר הקדוש החשוב, וככה כותב השאילתות, גם כן בפרשת בראשית, כל חנוכת בית זה על ידי סעודה. לכן אנחנו עושים שבת. שבת זה חנוכת הבית של העולם. חנוכת הבית של העולם זה בראשית, זה שבת. שבת זה חנוכת בית של העולם. כשברוך הוא ברא את העולם, עשה חנוכת בית. מכאן אומר זוהר השאילתות, וגם פה זה זוהר הקדוש, שזה עניין גדול שאדם עושה חנוכת הבית. יש תשובה בתורה לשמה על זה, שרבנו יוסף חיים כאן, משיג על האחרונים שלא ידעו את הדבר הזה, והמהרש"ל בראשם, שאומר שחנוכת הבית אין בזה שום מצווה ושום דבר,
אלא רואים מפה שזה סוד גדול, וכן, מפורש רואים שאדם עושה חנוכת בית ומודה להשם על הבית שהוא זכה לקבל, שזה סעודת הודיה מסוימת, זה דבר גדול. וזה אומר, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. באתי לגני אחותי קלה, באתי לגני, גן עדן שלמעלה. אחותי קלה זה כנסת ישראל. ביום ההוא התייחדו ייחודים גדולים, והכל התחבר אחד עם השני, וזה מה שאומר הפסוק, אכלתי מורי עם בשמי, אכלתי, הקמת המשכן, יום הקמת המשכן, אכלתי יערי עם דבשי, ויני עם חלבי, כולם היה התחברות בכל העולמות, והכל קיבל שפע גדול, כל העולמות כולם התברכו, וכולם מתברכים ומתעדכנים, איך? על ידי הקורבנות, זה מה שמסיים מיד אחרי זה, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, כן? אומר, וזה נמצא על ידי זה שנהיה מיתוק בעולמות כולם ונהיה שמחה בכל, כן? אז זה אומר, עוד יש פה, רבי שמעון אומר, הניצנים נראו בארץ את הזמיר הגיע וכל התור נשמע בארצנו. אומר, נראו בארץ, מה זה נשמע בארצנו? הניצנים נראו בארץ, אז זה נראה, אז מה זה כל התור נשמע בארצנו? ועוד פעמיים ארץ, ארץ, מה תגיד פעם אחת ארץ, למה פעמיים ארץ? אלא הניצנים זה הנטיעות שעקר אותם הקדוש ברוך הוא ושתל אותם במקום אחר, וגדלו כנטיעות שמוצאות פרחים, ונראו בארץ שארץ העליונה, כן? הקדוש ברוך הוא נוטע, מוציא את הנשמות מלמעלה ונוטע אותם בארץ התחתונה למטה. וזה בארץ ישראל, שזה ארץ שעומדת מול המקום העליון. את הזמיר הגיע, הגיע הזמן לעקור את הממשלה ששרי אומות העולם, שלא ישלטו בהם בישראל. מתי? בשעה שהוקם המשכן. על ידי זה שהוקם המשכן, הסתרה אחר נפלה, וככה עם ישראל עכשיו בני חורין ולא שולטים עליהם אומות העולם. כל התור נשמע בארצנו, זה ארץ ישראל שלמטה על ידי יהושע. וזהו, כל, אומר עוד כל התור, זה תאר העליון שזה שלמה המלך שבנה את בית המקדש. ואז נתעתר הקדוש ברוך הוא בכתרים שלו כמו חתן בקלה. כמו שכתוב בפסוק ציין אורנה בן עציון במלך שלמה. כן? ועוד אומר, בספר האגדות יאמר, כל התור זה התורה שבעל פה. התורה שבכתב נקרא תורה סתם. תורה שבעל פה נקראת תור. מעניין. זה כמו זכר ונקבה. תור ותורה. כן? כן. אומר, תורה שבכתב זה נקרא תורה סתם. תורה שבעל פה נקרא תור. וזה אומר, ויקר ויקרא. זה תורה שבכתב, תורה שבעל פה. מעניין. כן? ולכן זה העניין הגדול של הקמת המשכן והיקרא על משה, שכאן נעשה שלמות גדולה. עכשיו אומר, ויקרא, אומר הזוהר עוד דבר יסודי, ויקרא, כל מקום שנאמר בו ויקרא, זה לא סתם, זה משהו מיוחד. כמו שכתוב אצל, ויקרא יעקב אל בניו. יעקב קרא לבנים שלו לפני מותו ומסר להם את הצוואה הגדולה שלו. מה יהיה באחרית הימים? וכל אחד ואחד זה משהו מיוחד. אומר הקריאה זה בשביל קיום מקומותם. להיות קיימים למעלה ולמטה. זה הערה מיוחדת לייסד דברים. וזה מה שכתוב, ויקרא משה ליהושע בן נון. גם יהושע קיבל את ההערה הגדולה והמשכת הקשר עם משה רבנו להמשיך להנהיג את עם ישראל, זה קיבל על ידי הקריאה הזאת. וגם מה שכתוב, ויקרא את שמו יעקב, ויקרא לו אל אלוהי ישראל. הקדוש ברוך הוא הקים אותו למקום הזה בשם הזה. ואם תשאל שכתוב, ויקראו אל אלוהים, ויקראו לאלוהים, קראתי מצרה לי השם. אומר, מה קורה עם זה בתעניות ובצומות וכל מיני צרה שיש לעם ישראל? קוראים וצועקים לקדוש ברוך הוא. מה לעשות עם הקריאה הזאת? אומר, ודאי שזה אותו דבר, זה לקשר ולקיים את הקיון למעלה. וזה יש בית ספר של הרדב"ז מגן דוד בקבלה, הוא אומר שתמיד תפילה צריכה להיות בלחש, ולא להשמיע לאוזנו, ומי שמשמיע תפילה לאוזנו הרי זה מקטני המנה,
אבל בשעת צרה שמתפללים צריך שיהיה ויצעקו אל השם. הקריאה והצעקה זה אופן מיוחד, זה סוג חיבור מסוים שזה מגיע למקום גבוה ובצורה כזאת היא מקיים את הדברים. כל מקום שכתוב ויקרא זה הערה מיוחדת וקישור של לקשר ולהעמיד את הדברים במתכונתם. וזהו כאן, ויקרא אל משה גם כן היה פה את המעמד הגדול הזה של ההתחלה אחרי שהוא קם המשכן בשביל הדבר הזה, כן? עוד אומר כאן הזוהר, דבר חידוש מעניין, שכהן בבית המקדש לא יכל לעבוד אם הוא לא היה נשוי. כמו שצריך שלמות, שלמות צריך שיהיה נשוי, אז גם אומר שגם כהן אומר לא יכול לעבוד בבית המקדש אם הוא לא נשוי. מה? זה, יש את הפרחי כהונה, פרחי כהונה, אבל מי אמר שהם לא היו נשואים? למה לא? בגיל 20? מי אמר של... איך כתוב שם? מה? מי אמר שלא? מי... כן. נו, מה גמרא אומרת? גמרא שואלת את זה. נו, מה היא אומרת שמה? מה? גמרא שואלת את זה, אבל גם מתרצת. בתגמרא, פעם אחת היה תקלה. לא, אתה רואה שהם כן היו. אז גם אומרת, גמירה, מקום שיש מוות, אז אין יצר הרע. זה סיום סוגיה שם. נו, דף סיין חד שמה. אתה בטוח? אני חושב שזה שאלה, והגמרא מתרצת אחרת. טוב? טוב. עוד אומר... ממשיכים. אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, אומר אדם על ידי הקורבנות מגיע לדרגה גבוהה מאוד, וקורבן זה מנשון התקרבות לבורא עולם. אומר, כמו שכתוב אצל נוח, קץ כל בשר בא לפניי. איך קץ כל בשר בא לפניי? על ידי הקורבנות. הוא הקריב קורבן, וירח השם את ריח הניחוח, ועל ידי זה היה את המעמד הגדול הזה שהקדוש ברוך הוא נשבע של אביו ובטר את המבול. ככה גם כן, אומר, כולם מתחברים, כולם מתקרבים לקדוש ברוך הוא על ידי הקורבנות. אז צריך לדעת שאנחנו קוראים את הקורבנות, היום אין לנו קורבנות, אבל יש לנו כל הקורא בפרשת עולה כקריב עולה. לא לזלזל בקריאת הקורבנות, אם זה בתפילה בבוקר שממהרים, יש כאלה מתחילים מהודו, מדלגים על הקורבנות. לדעת לקרוא את זה במתינות, לפחות אנחנו לא מקריבים את הקורבן, לפחות נקרא את זה, את האמירה במתינות לאט לאט ויעלה עלינו כאילו. אומר הזוהר, אדם שמקריב קורבן צריך להזכיר להתוודות עליו את כל החטאים ואת כל העוונות וכל הערעורים רעים שעשה. ואז זה אומר שאחרי שהוא מתוודה את הכל, כמו שעיר לעזאזל שכתוב עליו והתוודה עליו את כל עוונות עם ישראל. כך גם כאן, וכאשר זה עולה על גבי המזבח, אז זה מחפר ואומר, והמחשבות עולות בסודו של אדם, והבשר בסוד של בהמה. וזה מה שכתוב, אדם ובהמה תושיע השם. זאת אומרת שזה מתחבר, מתחלק לשתיים. יש את העוונות בפועל ויש מחשבות. זה מתחלק גם פה לשתיים. אומר שיש כאן את הבשר והעוונות שהיו עולים. אז המחשבות, אדם ובהמה תושיע השם. אדם זה המחשבות הרעות שעשה, ובשר זה על העוונות פיזי. והחביתין, מנחת חביתין ושאר המנחות, זה לעורר רוח הקודש במחשבות הכהנים ושירות הלוויים בתפילות של ישראל. באותו רגע שמקריבים קורבן, צריך להביא גם מנחה או נסחים. על ידי המנחה והנסחים, זה גורם לכהנים המקריבים וללוויים שמנגנים בשיר, לעורר אותם ברוח, שורה עליהם רוח הקודש. באותו רגע של הקרבת הקורבן. ובאותו השן מהשמן והכמח שעלה, מסתפקים ונסבעים כל שאר שרי הדין, שלא יוכלו לשלוט עם הדין שנמסר להם. כן. למה התורה נמרה לנו את דרך התשובה, ודווקא בנביאים מראים לנו את דרך התשובה? למה לא? יש לך בניצבים בלי סוף על התשובה. מה יש? כל ניצבים. בשמיים, הכל בעניין שאם בן אדם היה בשוגג. מזיד זה תשובה, שוגג זה קורבנות, זה אי גופה, כמו שמביא רבן יונה במסכת אבות, אומר שקורבן להשם זה שם הוויה, שם אלוהים, אין קורבן. כל הנפש שתחת התמות, התורה אומרת כל הנפש
לא, לא תורה, שאלו לחוכמה, לא, זה שאלו לחוכמה, לא תורה. זה לא התורה, כן. התורה אומרת לך שיש, הקדוש ברוך הוא חידש שכן, כן. אז אומר עוד הפעם, הזוהר חוזר על זה עוד הפעם, אדם כי יקריב מכם להוציא מי שאינו נשוי, שקורבנו אינו קורבן, והברכות לא נמצאים על ידו, לא למעלה ולא למטה. כן, וזהו, אדם שצריך שיהיה בשלמות, והשכינה לא שורה עליו לפי שהוא פגום ונקרא בעל מום. ולכן בעלי מומים מרוחקים מן הכל, כל שכן למזבח להקריב קורבן. והראיה נדב ואביהו, אומר למה נדב ואביהו מתו? שלא נשאו נשים. ותצא אש ותאכל אותם. ולכן אומר אדם כי יקריב שיש שלמות. כן, מה אתה אומר? נו. זה שאינו פיתו בסלו יותר גדול מזה שיש. נכון. זה בר... יש, אמרנו מההתחלה שיש צדדים לכאן ולכאן. זאת אומרת שיש מעלה בזה, יש מעלה בזה. גם משה רבנו פירש מן האישה, יש לו חסרון, והקרא למשה א' קטנה, מצד שני, הוא היה חייב לעשות את זה. הוא היה בעלה שמטרונית, היה נדבק בבורא עולם. לכן הוא הגיע לדרגה גבוהה. בקיצור, יש כל דבר, יש את הצדדים לכאן ולכאן. יש עוד בחסידות מבואר משהו מעניין. אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. כל הבריאה כולה, יש לנו עשר דרגות, כמה, איך נקראים? הדרגה העליונה ביותר זה אדם, הדרגה הפחותה יותר זה איש. וזה אפילו השלמות הגדולה בבריאה שזה משה רבנו, נקרא איש האלוהים. לא נקרא אדם. אדם זה רק יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. מישהו ילוד אישה, אז יש בו חסרון והוא נקרא איש. גם אם יקדש את עצמו ויגיע דרגה גבוהה ביותר, יהיה איש האלוהים, לא יותר מזה. וזה, למה? כי זה לא יצריך כפיו של הקדוש ברוך הוא. אדם הראשון זה יצריך כפיו של הקדוש ברוך הוא, וזה מעלה עליונה ביותר. עכשיו יש לנו יסוד גדול, שכמו שגמרא במסכת סוטה דף י"ד אומרת, שמשה רבנו למה רצה לכנס לארץ ישראל? אומר, כדי שיתקיימו התורה והמצוות על ידי, על ידי דייקה. אומר בספר פרי הארץ, שמשה רבנו, אם הוא היה מקיים את התורה המצוות, היה נעשה בארץ ישראל, היה נעשה בירור עצום. מה שאנחנו לא עושים כל כך אלפי שנים, משה רבנו היה עושה את זה ברגע אחד. לכן, וזה איש האלוהים. הדרגה הגבוהה ביותר זה הבירור שיעשה על ידי אדם כי יקריב מכם. השלמות זה אדם. שהרי אדם הראשון, שהוא נברא ולפני שהוא חטא מעץ הדעת. אדם הראשון לפני שחטא מעץ הדעת. מה כתוב עליו? שהוא שם אותו הקדוש ברוך הוא בגן עדן לעובדה ולשומרה. וחז"ל דורשים לעובדה זו מצוות עשה ולשומרה זו שעשה מצוות לא תעשה. עוד לפני חטא עץ הדעת יש את העניין של התורה וצריך לשמור מצוות ולברר בירורים. זאת אומרת עץ הדעת סיבך אותנו והבירור עכשיו הוא בירור תחתון יותר. אבל אחרי שיהיה אדם שמתי זה אדם אחרי תחיית המתים, לכן הוא אומר, כל בני אדם צריכים למות ולחיות מחדש. למה צריכים? כמו שהגמרא מספרת שם, אני חושב רב הושעיה, שהוא חפר אצלו בגינה, מצא בן אדם שלם, אחד התנאים, הוא אמר לו, מה, מי אתה? אומר לו, אם קרית לו שנית, שנית לו שילשת, הוא אומר לו, כתוב, אפרת על אפרת, שהוא אומר לו, כן, דקה אחת לפני התחיית המתים, חוזרים לאפר, חוזרים שוב. למה צריך את זה? הוא נשאר שלם אלפי שנים. למה להחזיר אותו לאפר? אומר, צריך שיהיה בריאתו של האדם על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו. צריך שהקדוש ברוך הוא זה שיברא אותו. ואז הוא יהיה בדרגת אדם. כל עוד שהוא ילוד אישה, הוא לא גדר אדם, אלא גדר איש. ולא נקרא אדם. אז אומר, אז השלמות היא... אדם כי יקריב מכם, שאנחנו אחרי תחילת המתים נהיה בדרגת אדם, אז נשמור מצוות, ואז הבירור יהיה באופן אחר לגמרי. יש בספר איפה שלמה של הרב הגדול, השדה, הוא עושה עריכות גדולה בזה, הוא אוסף מכל כתבי רבנו אורי, הוא מסדר את הסדר איך זה יעבוד. איך עבודת הבירורים הייתה צריכה להיות לפני אדם הראשון, אחרי עכשיו, אחרי חטא עץ הדעת, איך זה יהיה אחרי שיבוא משיח, איך יהיה אחרי תחילת המתים, באיזה דרגות, זה סולם של עליות אינסופיות. אז אם כן, זה השלמות האמיתית, אדם כי יקריב מכם להגיע לדרגת אדם, כן? עכשיו, אומר מן האדם, מן הבקר, מן הבהמה, מן הצאן, תקריבו את קורבנכם. בעל התניא פה, יש פה מאמר מאוד יסודי, שאומר שאדם יש לו יצר הרע.
אדם חוטא, יש בו, יש כמה סוגי יצר הרע. יש מן הבקר, יש אדם שיש לו יצר הרע של שור, שזה יצר הרע קשה. ויש מן הצון, יש לו יצר הרע קטן יותר, בהמה דקה או בהמה גסה. אומר ככה, זה הבדלים בסוגי התאוות והעבירות שיש לאדם, עם קטן ועם הרבה, כן? וזה מתחלק לכמה סוגים של בהמה גסה ובהמה דקה. בהמשך הפרשה, שכחתי להביא חומש היום. מחילה. יש לנו נפש כתבי, כן, אם מביא, נפש כתבי, אומר נפש נאמר דווקא על מה? על קורבן, על עוף, נכון? אומר, מדובר פה על עני, עני אין לו מה להביא, אז אומר, מה? איך, בוא נראה, מה כתוב? סולת, כן, ונפש יקים קורבן מלך, השם סולת יקורבנו, לא בעוף, אלא בסולת. נשאל את השאלה, אז חזל דורשים, רשי אומר, לא נאמר נפש בכל הקורבנות, אלא במנחה. מי דרכו להתנדב מנחה? אני המקש ברוך הוא, מעלה אני עליו, כאילו הקריב את נפשו. עשיר שנותן אפילו סכום גדול יותר, זה לא נחשב. אני שנותן מפת לחמו, זה דבר שנחשב. נשאל את השאלה, מה יותר יקר, סולת או אוף? מה פתאום? אוף בחינם, אתה יכול לצוד אוף ולהביא למזבח. בחינם. כאילו, מה עולה אוף? כמה עולה? כמה עולה סולת? כמה עולה קורבן מנחה? וצריך להביא שמן גם כן, וכל הדבר הזה עולה יותר מאוף. אז אוף עולה יותר זול. ככה אומר. ככה אומר לי, שזה יותר גבוה. אני שואל את השאלה למה. אם אתה אומר לי, בגלל העניין של העניות, גם אוף הוא עני. ומי אמר שסולת, אדם שמביא סולת הוא יותר עני? אולי מי שמביא אוף הוא יותר עני? אוף יותר יקר, לא מביאים תרנגול, מביאים יונה קטנה, מה זה להביא יונה, מה? תור, כן, כמה עולה תור בן יונה, כמה עולה? זה לא תרנגול פה פתם עכשיו, מה? יותר זול, לא רגע, אוף הזה, מי יותר זול? סולת או אוף, מה אתה אומר? אוקיי, אני שואל, כאילו, איך זה עובד? אז ראיתי הסבר בזה, שסולת הזה, זה לא שיש לו, אלא גם את זה הוא אסף מהלקט שכחה או פאה. זה, מה שיש לו פה סולת, זה הוא אסף את זה מלקט שכחה או פאה, וגם זה הוא לא הלך וקנה. ואת זה, מה שהוא קיבל קצת פה ושם, הולך אומר את זה, אין לך אבי קורבן. נכון. אני, מה זה אני? שאלה טובה, צריך עיון. שאלה טובה מאוד. צריך עיון. בסדר, אתה שואל שאלות טובות מאוד. בסדר. מה? בסדר, טוב. בוא נתקדם. כן. טוב, בסדר. ויש עני בדעת ויש עשיר בדעת. טוב, עוד ממשיך פה הפסוק אשר נשיא יחטא. ועשה מקחת מכל מצוות השם אליו אשר לא תעשנה בשגגה והשם. אשרי הדור שהנשיא שלו נותן לב להביא כפרה על שגיגתו. קל וחומר שמתחרט על זדונותיו. כן. עוד חזל דורשים, אשר נשיא יחטא, זאת אומרת, זה בגלל העם. אומר, בגלל העם שהם במצב לא טוב, אז הנשיא מגיע למצב לא טוב. כל דור ודור יש לנו את המעלה שלו, את הדור, איך הוא נראה. ולפי הדור, ככה זה המנהיג שלהם נראה אותו דבר. כמו שראינו עכשיו, אצל משה רבנו, הולך רד ממדרגתך. וזה פסוק מעניין, יש בפרשת בעלותך.
אומר, משה רבנו אומר, 600 אלף רגלי, העם אשר אנוכי בקרבו. אומר, יש בחינת רגליים, יש בחינת ראש. משה רבנו בחינת ראש, עם ישראל בבחינת נשמות של רגליים. אומר משה רבנו, 600 אלף רגלי, אתם 600 אלף נשמות בחינות רגליים, אבל העם אשר אנוכי בקרבו, הראש נמצא איפה שהרגליים נמצאות. הדרגה של משה רבנו שהוא קיבל לפי הדור. כל אחד לפי הדור. זה מובן, ראוי היה עזרה שתשרה עליו שכינה כמו משה רבנו, אלא שהדור לא היה זכאי. ככה גם מובן רבנו ארי, שהיה ראוי לקבל השגה גדולה מאוד כמו נביא ולכל דבר, אלא הדור לא היה זכאי. הוא כמה פעמים כותב בשאר הכוונות, בפרט בקריאת שמה, שבעוונותינו ובמצב של הדור, וככה הוא כמה פעמים כותב, שאין לנו השגה גדולה, ואנחנו כולנו מוכין דקטנות, למה? זה הדור. אי הוא השיג השגות גדולות, הוא אומר כמה שהוא השיג, עדיין הדור לא היה זכאי. אם הדור היה זכאי, היה מקבל הרבה יותר. לפעמים? מה? עזרא סופר, היו... על הפנים. בטח. בטח. הם היו... נסו... אז מה, הם... לא, אבל פה הם היו במצב לא טוב. כן, המצב שם היה מאוד קשה. כן. אז אם כן, אומר... מצוין. ממשיך. אומר פה הפסוק, נפש כי תחטא ושמע כל עלה. רבי יוסף אומר, זה הזוהר הקדוש מלמד פה, כמה זה חמור בן אדם שחוטא. אומר, עד שיפוח היום ונסו הצללים. אדם שחוטא, ואז הצללים שלו נעלמים. אומר, כמה יש לאנשים להיזהר מהחטאים שלהם שלא יחטאו לפני ריבונם. כל יום ויום כרוז יוצא וקורא, התעוררו בלבבכם לפני המלך הקדוש. התעוררו להיזהר מהחטאים שלכם. כל יום יוצא כרוז כזה. התעוררו לנשמה הקדושה יושבת בתוככם, שהיא ממקום קדוש ועליון. שהרי למדנו בשעה שהקדוש ברוך הוא מוציא את הנשמה שתרד לכנס באדם, מזהיר אותה בכמה אזהרות וכמה עונשים בשביל לשמור את התורה והמצוות. ולא עוד אלא שמעביר אותו, את הנשמה, ב-1800 עולמות להשתעשע ולראות בהם את הכבוד של העמלים בתורה. והיא עומדת לפני המלך בלבוש הכבוד, בצורה העליונה, בצורה שלה שבעולם הזה, ובלבוש כבוד עליון היא רואה בכבוד המלך בכל יום, ומאתרים אותה בכמה אתרות. זאת אומרת, ככה, נשמה, כדי לרדת לעולם, זה עונש. העונש הכי גדול בעולם, יותר מגיהינום, זה גלגול. מי רוצה גלגול? זה בלית ברירה, כמו שאומרים, מחדל. אין ברירה, מחזירים את האדם לגלגול, זה הכי גרוע. למה? הלוואי, כמו שחזל אומרים, הלוואי שתהיה יציאה כביאה. רוב האנשים שבאים לעולם, יותר גרוע, מסתבכים יותר גרוע, בלתקן דבר אחד, ויסתבך בפי אלף. זה, אתה יודע איך אתה נכנס, אתה לא יודע איך אתה יוצא. אתה לא יודע גם איך אתה נכנס. כן. ולכן, תינוק, דבר ראשון שעושה, הוא לא מחייך, אלא בוכה על מר גורלו. אבל יש דבר מעניין בבריאה, שהקדוש ברוך הוא מפתה את הבריאות שלו. זאת אומרת ככה, כמו שכתוב, הכוכח אתה חי והכוכח אתה מת. אבל הקדוש ברוך הוא, נותן לאדם את ההרגשה שהוא ירצה את זה. גם פה. אחרי שנגזר על הנשמה שהיא צריכה לבוא לעולם בעל כוחה. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא עכשיו? הרי שנגזר הגזרה, עכשיו הוא מפתה אותה. איך מפתים אותו? אומרים לו, בוא תראה. מעבירים אותו ב-1800 עולמות. להראות, להשתעשע שם. אומרים לו, תראה, אם אתה תרד למטה ואתה תעבוד את השם כמו שצריך, בוא תראה מה השכר שלך. נותנים לו ואומרים לו איזה נחת רוח יש לבורא עולם על ידי העבודה של הבן אדם. למה עושים לו? לפתות אותו שהוא ירצה לרדת. שירצה, עכשיו הוא קופץ בשמחה. קדוש ברוך הוא. כן. כשאנחנו לא זוכרים כלום זה עניין מיוחד. אבל זאת אומרת זה שתי שלבים. סידרו אותו. מסדרים אותו. הכל מסדרים אותנו. אנחנו מסודרים. הכל בסדר. קדוש ברוך הוא מביא את הבן אדם למצב שהוא לא קופה את הבן אדם. הוא מאלץ אותו והוא מביא אותו לרצון הזה. כאן פה, נגזר על הבן אדם נגזר, אחר כך הוא מפתה אותו לרדת לעולם.
מעביר אותו ב-1800 עולמות, אומר, מעמיד אותו באותו צורה שהוא עתיד להיות למטה, מעמידים אותו למעלה, ומלבישים אותו בלבושי כבוד עליונים, מביאים לו עטרות, מביאים לו צלמים, מביאים לו נשמה, מכבדים אותו, מורדים אותו לעולם. ואז הוא יורד בשמחה. כן? ואחר כך, להבדיל, היציאה מהעולם זה באותו כיוון. אותו דבר. קדוש ברוך הוא מפתה את הבן אדם שירצה לעזוב מפה. מוליך אותו פה, מוליך אותו שם, וכמה פעמים ייסורים וכל מיני דברים חס ושלום, עד שהוא כבר מבקש למות. ואז הוא מת בשמחה. אז מה זה בשמחה? כאילו הוא לא רוצה להישאר פה. קדוש ברוך הוא מפתה את הבריאות שלו שלא ירצו להישאר פה. כמו שהוא פיתה אותם לכנס, גם ביציאה הוא מפתה אותם לרצות לא להיות פה. זה הכל מסודר, יש תאריך מתי באים, מתי יוצאים, אפשר לעשות בכפייה. אבל הקדוש ברוך הוא מאוד, כך אומרים, הוא מביא את האדם לפיתויים, גם להיכנס לעולם וגם לצאת מהעולם. בסיפור על הרב שלום, סבא? כן? שהוא מאז בחייו. כן? שהוא רוצה לנסוע. ככה, אני... הקלוש נוכל להיות למצב הזה. כן, הוא היה ככה. שיגיד, יחד, לא רוצה. לא רוצים, כן. כן, שהיה לו את הכאב, סבא עליו השלום שלו את הכאבי גב, היה לו תקופה שלו כאבי גב חזקים מאוד, והוא לא יכול ללמוד בכלל, ממש. והיה דיון רציני, האם לתת לו קנאביס או לא, כדי להרגיע אותו. זה הכאבים לא נסבלים, הוא לא מסוגל בכלל ללמוד ולא כלום. מצד שני, הקנאביס זה דופק את השכל. אז זה כאילו, מה אתה עושה בזה? עד שברוך השם עשו לו איזה ניתוח, טיפול רפואי של הסיליקון ומאוד הצליח. אבל זה לא היה פשוט בכלל. אבל הוא אמר גם, אז למה לי חיים? וככה גם בסוף. בסוף היה לו פטריה בריאות, בכליות. זה אומר שזה... הוא לא אמור לחיות יותר. אין מה לעשות. זיהום כזה שהכליות לא עובדות, זהו. והאיסורים שלו היו גדולים והוא ביקש לו לחיות. והוא התעורר, הוא הורדם מנושם, היה בלי הכרה הרבה זמן. היה תפילות ממש של עם ישראל ותשובה, ממש, משהו נס. הוא התעורר, הוא ביקש עוד הפעם, שלא רוצה לחיות. לא יכל לסבול את הכאבים ואת זה. לכמה דקות הוא התעורר ומיד ביקש עוד הפעם שירדימו אותו וזהו. כן, לא פשוט. כן, זה, כן. יאללה, חבר יצחק אמר לי, תגורו בעצב של היה עמוד, אז נחלו בשדרה. דאג איתך, מה נפקה מנה? טוב. מה? אפשר לבקש למות. אדם רוצה את זה באיזה שלב, כן? זכותו? כן, יש זכות לאדם לא לרצות לחיות, יש זכות לאדם. אסור להתאבד, אבל יש לו זכות לבקש להתפלל. תמיד, מה זה תפילה? אדם מבקש בקשות. מגיש בקשה, או מקבלים או לא מקבלים, לא חייבים לקבל, אבל אם הקדוש ברוך הוא רוצה עדיין שהוא יהיה בעולם, הוא יהיה בעולם. אבל ההלכה אומרת שאדם שלא צריך להאריך חיים של בן אדם כדי שיסבול. אין חיוב לאדם גם לקבל טיפולים רפואיים אם הוא לא מעוניין בהם. אם אדם לא רוצה לסבול את האיסורים הקשים של הרופאים, של איך סבא היה אומר, שישלח דברו וירפאם וימלט משחיתותם של הרופאים. הרפואות של הרופאים, השחית, לא פשוט. אדם שלא רוצה לטפל, ההלכה מתירה לו ולא מחייבים. מה הבעיה כאן שמנתקים מכשירים? אסור לנתק, כי זה רציחה, אבל מותר לא לתת, לא לחבר אינפוזיה ולא לחבר הנשמה. זו תשובה אחרונה, זה דברים שצריך שיקול דעת מאוד חזק, וצריך לשאול רב ולשבת על זה בשוב דעת וללמוד את התיק. כן? את התיק הרפואי, לא לדבר סתם. זה דברים מאוד עדינים, צריך להיזהר. צריך מאוד להיזהר. אבל יש תשובה אחרונה בתשובה מלכת שלמה, זה אבן יסוד לכל הנושא הזה. וההלכה למעשה היה עם הרב אבוטבול, שאבא שלו נפטר. זה היה הלכה למעשה ממש. הוא היה חולה סופני שהיה לו את המחלה בריאות. והרופא בשערי צדק היה אדם דתי שקיבל הוראה מהרב אוירבך, והוא אמר לו, לא חייבים להאריך חיים לבן אדם כדי שיסבול. לא צריך לתת לו זונדה וכל מיני חיות. שידעך וימות קודם זה יותר טוב. אין חיוב להחיות בן אדם כדי שיסבול.
ואז הוא לא חיבר לו מכשירים. ואז בא הבן שלו ואמר לרופא, למה אתה לא מחבר לו? הוא צריך משהו לחיות, מה? הוא אמר לו, זה הרב אוהב ככה הורה לי. הוא אמר, לא חייבים לחיות באדם שיסבול. הלך הבן לרב אוהב, הרב אוהב היה חי. הלך אליו, אמר לו, הרופא אומר שאתה אמרת לא לחבר מכשירים. הוא אמר לו, לא אמרתי כלום. מה ההסבר בזה? הרי זה תשובה במלכת שלמה, הוא כן אמר. אבא אמר לי את ההסבר, זה לא נעים להגיד לבן שנתתי הוראה להרוג את אבא שלך. לא, לא, לא מדברים ככה. אומר, לרופא עכשיו, לא תפן, אלא אמרתי לו כלום. התחמקות. הוא הלך קודם כל, הסיפור היה ככה, הוא הלך קודם כל לסבא. הוא הלך קודם כל לסבא. סבא התחמק, אמר לו, לא שאלו אותי. שאלו, אמרו לך, רב אוירבך, מה אתה בא אליי? לך לרב אוירבך. אתה רואה את הלך רוח, איך זה עובד? כל אחד מתחמק מהכיוון אחר. אז הוא הלך לרב אוירבך. הרב אוירבך אמר, לא דיברו איתי. כל אחד זרק את זה ככה לשני. ואז הוא חזר לסבא, והוא אמר לו, תראה, הבן אדם לא מקבל אוכל שתייה ולא כלום, וכל אחד זורק את זה על כיוון אחר. אז סבא הרים טלפון לרופא, אמר לו, תחבר. ואז הוא חי עוד איזה יממה, משהו. בסדר, עדיף חי עוד משהו תקופה. תקופה? בסדר, אבל יש שלושה שמועות. אלא, הוא משהו כל דקה שלא, הוא חי פה בעולם הזה. בקיצור, זה, אבל זה הלכה למעשה, הלכה למעשה אנחנו פוסקים לא ככה, אנחנו פוסקים שלא צריך. למה זה טוב באמת? לא צריך. עוד שבוע, עוד יום. לא צריך את זה. ביסורים, מורדן יכולת, יכולת ביסורים. לא צריך את זה. אנחנו פוסקים להלכה לא לעשות את זה. אבל צריך ללמוד את התיק טוב. זאת אומרת, לפעמים בן אדם, לפי הרפואה, הרופא אומר לך, הם תמיד אוהבים קיצורי דרך. הם לא מעריכים הרבה. עשינו תיקון לדבר שלי, הבן אדם יעמיד שבר מינן, שלא יהיה ייסורים בסוף ימים. כן, יש דבר. אם אדם מקלל את עצמו, זה דבר חמור. כן. מה היה את הטכנולוגיה הזאת שיש היום? ואנשים מתו... יותר גרוע היה. לא כדאי לדעת מה היה. רבנו, אחותי, הרופא אמר לה, דוקטור אינדלמן, מחלקה אונקולוגית, באמת, מצטער להגיד לך, בין שישה, שמונה חודשים, כן. קיבלה הלם. אבל היא חיה, כבר 14 שנה אחרי... מה אתה אומר? כן, בדרך... היא לא טובה, אבל היא חיה. נכון. אז לטווח ארוך, בוא נסכם את זה ככה. יש דברים שחור לבן ויש דברים לא שחור לבן. יש דברים שהרופאים טועים, זה נכון, אין ספק בזה. רואים את זה בחוש, יש דברים שרופאים טועים. אבל יש דברים שחור לבן שאין לזה תקנה. זה צריך לקרוא פחות או יותר את התיק הרפואי. הרבה פעמים הרופא אומר שאין סיכוי לחיות או כן יש סיכוי לחיות, וזה לא נכון. וגם אם הרופא אומר שיש סיכוי לחיות ואין סיכוי לחיות, אבל כאילו, מה איסורים, מה המצב, כאילו, באיזה מצב, זה צריך ללמוד, לראות מה כל דבר לגופו, כן או לא. ראינו בלי סוף מקרים שהרופאים אמרו פחות או יותר. זה מעמסה, הם לא מעוניינים לחיות אותו. כן, כן, כן. בבית חולים, אם יש שמירה, אנחנו לא צריכים לדעת מי זה הרופאים, אנחנו יודעים אותם, אבל לא משנה. מספיק מה שחזל אמרו, טוב שברופאים לגיהינם. לסמוך, לא, אז זה שמגיע השאלה לרב, אדם צריך לסייעת הדשמיא לקבל ולהחליט ההחלטה באמת איך להסתכל על הדברים. אבל אדם שיש בו מחלה סופנית שלא פשוטה והמצב הכללי בגוף כולו מפסיק לתפקד כבר, זה לא, נס יכול לחיות בן אדם, אבל אנחנו לא מתפללים על נס, אסור אפילו להתפלל על נס. אסור להתפלל על בן אדם שיהיה לו נס ויהיה בריא. אני זוכר מקרה שקרה, שאישה אחת הייתה חולה במחלה, ועשו תפילה בכותל, עצרת של המשפחה בכותל. ואז פתאום עד שהיה עצרת, הכליות הפסיקו לפעול. אמר הרב אלישיב לבטל את התפילה בכותל. ככה. כאילו זהו, זה לא מצב שצריך להאריך חיים לבן אדם במצב כזה. ועיד נס, אולי נעשה נס והכליות יחזירו לפעול. אומר לך לא, לא מתפללים על נס. מסתכלים על דרך הטבע. האם מה שכתוב, אפילו חרב חדם מונח על צווארו של אדם ומנע עצמו רחמים בדרך הטבע. דרך הטבע, יש מחרב על צווארו של אדם יכול לרדת. אז זה צריך ללמוד את התיק. לא דרך הטבע, שיחזרו לעבוד. לא. זה מצב כזה שזהו. אם המחלה פגע בזה, זה לא סתם כליות בעייתיים שאתה אומר, טוב, אפשר לעשות משהו. אלא המחלה פגעה בכליות, זהו. זה כאילו, זה לא שדבר שאפשר לצאת מזה. אז מקרה כזה, אם זה מצב סופני, אז לא צריך אדם להתפלל עליו שיהיה בריא. והלכה למעשה גם היה מקרה מעניין. אני מכיר את המקרה.
היה אישה אחת בהיריון, במלחמת המפרץ היה, כן? היה את האזעקות, והיה פחד גדול, אתם יודעים, היה פחד גדול, יש פה גזים, לא גזים, זה, היה פחד גדול. ומרוב פחד באזעקה הראשונה, ככה בשתיים בלילה, ואז היה, קרה משהו לעובר. היא הרגישה שמרוב פחד קרה משהו לעובר. והיא הייתה באיזה חודש שישי משהו, ואז היא נסעה לבית חולים, ואז אמרו לה הרופאים ככה, אם מנתחים אותך עכשיו מוצאים את העובר, הוא יעבור איזה סדרת ניתוחים ארוכה בחיים, אבל יישאר נכה כל ימי חייו. לא יודע בדיוק את הפרטים עד כמה נכה, אבל זה, האדם בריא הוא לא יהיה לעולם. הוא יסבול כל החיים, הוא לא יהיה אדם נורמלי. אבל אם נשאיר את העובר בפנים, הוא ימות מת בחודש התשיעי. מה עדיף? הלכו לשאול בזמנו את הרב בנציון אבא שאול, ואמר, אין לנו חיוב להחיות בן אדם כדי שיסבול. תשאירו אותו שם בשבע, אל תעשה, לא בקום ועשה. וככה היה, נשאר בבטן, וילדה בחודש תשיעי ילד מת. אין חיוב להוליד ילד שיסבול, ושמה להביא ילד שיסבול, אין מצב. להרוג בידיים ולעשות הפעלה במקרה כזה, זה חמור. אנחנו לא יכולים לעשות רצח בידיים. אבל בשבע, אל תעשה, זה לא סותר. יש שם מתת חסד שזה אסור, ויש שבע, אל תעשה. בשבע, אל תעשה, כן. אני אומר שוב, אז זה דברים מאוד עדינים, זה דברים שצריך שיקול דעת מאוד חריף, וזה חשוב לא, לא להחליט לבד דברים. כן, צריך שיקול דעת מאוד חזק להבין, ללמוד את התיק, כן. מוניטור יכול להגיד במקום, אם הילד חי או לא חי. שום דבר, זה מוניטור. איך אפשר להשאיר לנו שלושה חודשים בבטן, נד? עזוב רגע, זה של אחרת. מה אומר? ביקשו עליו רחמים, הוא השתבש דעתו. עוד ראיה, לא, זה רן, יש רן על זה. לא, יש ציצילי תשובה מאוד יפה על זה. לומדים שמתפללים אדם שימות מרבי יוחנן ומרבי. רבי שהיה מצטער, אז השפחה של בית רבי שברה את הזה כדי שיפסיקו להתפלל וניצחו הרעלים את המצוקים, שם זה נאמר. ברור שמותר להתפלל שאדם ימות. נכון. מי שמביא את זה להלכה, הרן. הרן מביא מזה שמתפללים על אדם שהוא חולה מאוד חזק והוא סובל, פעל עליו שימות. אבל, כן, זה ככה הלכה. אם אין דרך חזרה ואין אפשרות בדרך הטבע שהאדם הזה יהיה לו טוב בחיים וזה, הם פעמים שימות. אבל כאן מדובר גם שהאדם עצמו לא רוצה לחיות. אתה לא תחליט בשבילו. אם הוא עצמו לא רוצה. אני שמעתי פעם הגדרה מסבא מעניינת, שאם האדם הזה לא שומר תורה ומצוות, אפשר פעל עליו שימות. ככה, כאילו מבחינתו, ככה הוא הגדיר את זה, מעניין. הוא אמר, הוא לא מניח תפילין? הוא אמר, אז לא צריך. כאילו אפשר לפעל עליו שימות. למה? אולי נהפך. עניינה? איך הפרת עבודות שלו? אולי אחרי הוא בתשובה אחרת. לא, לא, הכוונה שאין בו דעת, לא. לא שהוא נהיה רשע. הוא איבד את השכל, והוא הגיע למצב סנילי, והוא לא מניח, הוא קיים שום מצוות, הוא אוכל שוטה יושן סתם. הוא לא עושה שום פעול, זה הכוונה, לא שנהיה רשע, לא, לא אמרתי ככה. אדם רשע זה משהו אחר, אלא מדובר פה באדם שהוא איבד את השכל מחמת זקנה וחולי, והוא לא מתפקד יותר, הוא לא עושה שום מצווה, שום דבר הוא לא עושה. סתם אוכל שוטה יושן, אומר אין עניין כזה, יתפלל אדם כזה שיהיה בריא. בואו נסכם, אנחנו, קשה לנו על אדם שיתפלל על ההורים שלו שימותו. רגע, ככה כתוב. רגע, כתוב שיתפלל שימותו. אבל מה הפתרון? הפתרון הוא ככה, תפילה צריכה להיות בצורה כזאת, וגם לחולה עצמו אומרים ככה להתפלל. איך השולחן ערוך מביא? בסימן שנמתת. אומרים לחולה לפני מותו, אדם שהוא חולה סופני, שאדם צריך לדעת שהוא יתוודה ועל ידי, שיחזור בתשובה. והתשובה, אין לך דבר גדול מהתשובה שיכול לחיות את האדם ממש בנס ובחיות מתים, אין דבר שעומד לפני התשובה. אבל אם נגזרה גזרה, שיגיד שהיא תהיה מיטתו כפרה על כל עוונותיו. החולה עצמו אומרים לו את זה. לחולה עצמו אומרים את זה. אומרים לו, יש לך שתי אלטרנטיבות. המצב קשה מאוד, המצב חמור מאוד, שתי אלטרנטיבות. או על ידי התשובה, בהתקבל תשובתו, יזכה לחיות, או חס ושלום לא, לפחות שעכשיו יחזור בתשובה ותהיה מיטתו כפרה על כל עוונותיו. תמיד צריך לחזור בתשובה. או בשביל להיות בריא, או בשביל שגם לסיים יפה. ככה גם מתפללים על אדם שצריך למות. אנחנו לא מחליטים פה החלטות, אין בידינו כוח להחליט החלטות.
הכוח שלנו זה בתפילה, אומרים ככה, אם יש אפשרות שהוא יהיה בריא, ושיהיה לו רפואה שלמה, אבל אם נגזר עליו חס ושלום שימות, שלא יסבול. מותר להתפלל שלא יסבול. אין אפשרות, לא היה לו חברותה. לא מצאו לו חברותה. לא הבעיה הייתה בו, הבעיה הייתה בחברותה. נכון? זה כאילו היה מצב כזה שאי אפשר... אני הייתי בחדר של הרב קרייבסקי. פתאום בא מישהו, שניים באו דחוף, נכנסו, אמרו לו, יש תאונת דרכים, הוא ממש בסף מוות. שאל אותם שאלה אחת, שומר מצוות שבת? תמיד שואל את זה. אמרו לא, הוא אמר, אני לא מתפלל. הייתי המום שמעתי. הוא זה דרך שלו. אני הייתי המום. לא, זה ידוע, זה דרך שלו ואבא שלו, זה ידוע, כן. מה שאמרת אותו. זה משהו אחר, כן. לא, זה... זה דרך שלו, כן, זה ידוע הדרך שלו בעניין הזה. גם אבא שלו היה ככה, כן, היה חזק בזה. כן. בסדר. כן, כן. אז עוד הפעם, מדובר בו באדם צלול או לא. אם זה בן אדם צלול, יש בשולחן ערוך את הנוסח, לא צריך ללכת רחוק. זה לא נוסח מיוחד, זה צריך לפתוח שולחן ערוך ולראות את זה בפנים. זה סוף, לפני הלכות אבלות, יש הלכות ביקור חולים, שם זה מובא, בסימן שין למדי, עד שין למתת, מובא שם הנוסח, איך מתוודים עם אדם, איך אומרים לו את זה. והוא אומר, השולחן ערוך לא אומרים את זה, לא לנשים ולא לקטנים, שלא תתערף דעתם עליהם. כן? זה מאוד קשה לעשות את זה. מאוד קשה לעשות את זה. לבוא לבן אדם ולהעמיד לו את העמד בפרצוף, ולעשות איתו וידוי אחרון, להגיד לו, כאילו, אתה או פה, זה לא. זה מאוד קשה. מאוד מאוד קשה לעשות את זה. אתה יכול שמציל אותו ככה. אתה מציל, זה מצווה הכי גדולה. וזה מצוות הביקור חולים, לגרום לו לעזור. זה מצווה הכי גדולה. כי בן אדם לא יכול, אין לו, שאדם בסוף ימיו, בשארית כוחותיו, קשה לו לחזור בתשובה לבד. הוא לא יכול, אין לו את הכוחות האלה. ולכן צריך מישהו אחר שיעזור לו. מישהו אחר מקריא לו, עוזר לו. הבן אדם מכוח עצמו, אין לו את הדעת לעשות משהו. ולכן זה מה שכתוב בחז"ל, אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. כמו שמביא בחזקוני על התורה פרשת וערה, אומר שהפירוש הוא, שאם החולה מתפלל על עצמו, זה אין לך דבר גדול מזה. כמו שחז"ל אומרים, שחולה מתפלל על עצמו, שכינה למאמר השותיו, זה דרגה הכי גדולה והכי טובה. אבל אין לו את הכוחות לעשות את זה, וזהו, אין חבוש מתיר עצמו. פירושו שאין לו כוחות לזה, וצריך מישהו אחר שיעזור לו לעשות את זה, כן? ואיפה ראינו עוד את זה? אצל דוד המלך, בגמרא, במסכת סנהדרין, דף צדיק וו, צדיק זין, מה שם כתוב, שתפס אותו ישבי, אחיו של... מי? גוליית, אחיו של גוליית, בנוב, רצה להרוג אותו, עיף אותו באוויר. ואז בא אבישי, העמיד אותו, וכתוב וחזקהו, מה הוא אומר? עזר לו להתפלל. הוא לא יכל להתפלל אפילו, דבר איך היה מבולבל, לא יכל, זורקים אותו ככה וזה. הוא לא היה במצב שהוא יכל להתפלל, הוא איבד את ההשתנות שלו. ואז מלמטה, אבישי עוזר לו להתפלל. מסופר על הבעל שם טוב הקדוש, שהוא עלה, הוא רצה לעלות לארץ ישראל. ולהביא את המשיח. אם הוא היה נפגש עם אורחיים הקדוש, היה בא המשיח. היה הבעל שם טוב בחינת נפש של המשיח, והאורחיים היה בחינת רוח, ואם הם היו נפגשים, היה בא הנשמה. והוא הגיע לאיסטנבול יחד עם הבת שלו ורבי גרשון מקיטוב ועלו ליחד